הרגשת שאתה עומד למות? האם יש אור בקצה המנהרה? אתה מאמין בחיים שלאחר המוות? מה הדבר הראשון שראית שפקחת את העיניים? איך הרגשת שההחייאה הצליחה והמטופל חזר להכרה מלאה? היי. שלום יקירי. כיף לראות אותך. היי שי. היי אלון, שלום לך. מה נשמע? מעולה. שלום, שלום, מה העניינים? נראה יותר טוב ממני. תראה, אתה חדש כבר, כולך חדש. איזה כיף לראות אותך. אהלן עמי, היי. מה שלומך? אפשר להציץ, להתכונן? אני ראשון, אתה אל תדחף. להקריא את זה, כן? הרגשת שאתה עומד למות? ישי, הרגשת שאתה עומד למות? אני לא הייתי בסיטואציה. השאלה אליי. הרגשת שאתה עומד למות. כן, ברור. ממש, ממש עומד למות. הרגשתי את מה שהרגשתי כמה פעמים בעבר, אבל בעוצמה הרבה יותר חזקה. כאב חזק מאוד בחזה, כאילו ששורפים ומגהצים לי את החזה, אוויר לא נכנס לקנה הנשימה, חוסר אונים, מטורף. אני לא הרגשתי כלום. זה בא בפתאומיות וקרה בשניות. לא הרגשתי שאני הולך למות. הרגשתי לא טוב ונפלתי. אני לא זוכר כמעט כלום מהמקרה, רק מסיפורים. מה שאמרו לי לפני שזה קרה זה שהיה לי נורא חם, הזעתי. הייתי לא רגועה, אבל לא, חוץ מזה אני לא הרגשתי שום דבר מיוחד. להרים עוד כרטיסייה? אוקיי. מה עשית ברגעים שלפני האירוע? זה היה בדיוק במילניום, הייתה אצלי בבית מסיבה עם 42 איש, די-ג'יי בבית, חגיגה גדולה. טיילתי בתל אביב עם הכלי של מד"א שאיתו אני יוצא להציל חיים. יום שישי רגיל, הייתי בשוק, בקרמל, עשיתי קניות. טיול שגרתי, יום שישי, בשוק הכרמל, לא משהו מיוחד. ואז התחיל האירוע. הייתי בנסיעה בדרך לתחנה. בדיוק הורדתי מטופל במיון, מטופל שפינינו, ואת המעט זמן שהיה לי להתארגן לא קיבלתי, כי קיבלתי טלפון מהמוקד בהול בצעקות. צי, עכשיו. הייתי באירוע באולם אירועים, זה היה חתונה. זה היה בדיוק אחרי החופה, ליווינו את הכלה בריקודים. נראה לי באתי להתיישב לאכול אפילו, ובדיוק יצא מקרה של אדון עם כאבים בחזה. נסעתי לתומי בכביש חיפה בדרך הביתה, ואז הרגשתי כאב ענק, חזק בחזה. הבנתי שאני נכנס לתוך אירוע. מיד עליתי על האופנוע וטסתי אליו. נתתי לזוגתי לנהוג ברכב, הבנתי שאני זקוק לטיפול נמרץ. היה רבע גמר נגד הפועל ירושלים, הפועל תל אביב נגד הפועל ירושלים, ואני הייתי בהתרגשויות עזות. פחות משתי דקות אני כבר באירוע ואני מגיע, ואני רואה את אלון בסיטואציה שמצריכה דפיברילטור. רכבנו באופניים, במדבר, בטיול מדהים, ממצפה רמון לשדה בוקר. רכבתי לפניו, היינו בטור. אני הייתי קצת קדימה. עמי עצר שם למעלה, אני עצרתי על ידו. לא הרגשתי שום בעיה, כלום, היה כיף גדול. ופתאום, טק, קרס. ככה, פשוט. מה הדבר האחרון שאתה זוכר רגע לפני ההתמוטטות? אנחנו צריכים להחליף את השאלות. אני שואל אותי. מה הדבר האחרון שאתה זוכר רגע לפני ההתמוטטות? הדבר האחרון זה שאני יושב בתוך המכונית, חסר אונים, חסר אוויר. מחנק, אוויר לא נכנס, מרגיש שאני פשוט נחנק. אני זוכר את הרגע, ממש את השנייה שהגיע שוחרי, טק, יותר אני לא זוכר כלום, אפילו עוד כמה שעות אחרי זה. ואחר כך גם ראיתי את זה בווידאו, זה פשוט זה הרגעים האלה שאני אומר, רגע, אני נשען על הגדר שם, אני לא מרגיש טוב, אני קדימה, ואז פשוט אני מאבד את ההכרה ונופל אחורה.
אבל את ההרגשה הזאת של אני הולך ליפול, שהסחרחורת הזאת היא לא שגרתית, זה רק בשניות לפני שאני נופל, זה לא שהלכתי שם והרגשתי, וואו, אני הולך ליפול. וואו. כן. אני זוכר שכן התכופפתי על הרצפה, החזקתי את הגוף, וזהו. אני לא זוכר שום דבר אחרי זה. האם יש אור בקצה המנהרה? אני לא יודעת. אולי אחרים ידעו. תקשיבו, שואלים אותי הרבה דברים כאלה. שאלנו אותו הרבה פעמים את השאלה הזאת. אין כלום, שום דבר. כמו נמנום בצהריים בכיף על המרפסת. יש אור, לא ראיתי אותו. אני לא ראיתי אור ולא חוויתי חוויות חוץ גופניות. שום דבר, אל תצפו לאור, אין אור. במנהרה שלי לא היה אור. ממש לא היה אור. יש לזה שתי פרשנות. אור בקצה המנהרה זה סיכוי טוב. אז אם נלך על הפרשנות הזו, אז כן, בהחלט יש אור בקצה המנהרה. אם אתה חווה את זה, כמו שמטרת השאלה הזו, אז אני חוויתי משהו אחר לגמרי. באותו רגע שהם טיפלו בי ואיבדתי את ההכרה ולא הייתי בשום מקום, הרגשתי שאני נמצא באיזושהי מנהרה שהזכירה לי איזה סרט של קריאת ים סוף. היה לי רעשים מטורפים של דהירת סוסים, מים, והיה מי שתרגם את זה, הנה, אתה עובר ביבשה, יש פה עניין סיפור תנ"כי. אני יכולה לענות על זה מהזווית שלי, שאת האור בקצה המנהרה, בחיי. זה המקרים, זה מה שמחזיק, זה מה שנותן את הכוחות לעסוק בזה. מה הדבר הראשון שראית שפקחת את העיניים? העיניים שלי היו פקוחות כל הזמן. הדבר הראשון שראיתי זה את כל החברים, הפרצופים המודאגים של החברים מעליי, 10 במספר, מסתכלים עליי בדאגה. ואז אני אומר להם, חברים, ההלוויה בוטלה. מה הדבר הראשון שראית כשפקחת את העיניים? את אבא שלי. ראיתי את אבא שלי ואת המשפחה. כולם חיכו שאני אתעורר. לקח זמן עד שהתעוררתי. תודה לאל, אני פה. אחרי ההחייאות שעשיתם לי פעמיים עם הדפיברילטור, אני רק זוכר חדר ניתוח, או בית חולים, הרבה ציוד, הרבה דברים, הרבה אנשים מתרוצצים. זה הדבר היחיד שאני זוכר. הדבר הראשון היה שהתעוררתי באמבולנס, פתאום הייתי בהכרה באמבולנס, והבנתי שבאמת קרה פה משהו מאוד רציני, והם התחילו להגיד לי, אלון, איך אתה מרגיש? איך אתה זה? אתה יודע מה קרה לך? טוב. תורך? תורי? תורמי? זו שאלה אליך. איך מרגישים שנמצאים בסיטואציה שבה צריך לבצע החייאה למישהו? הרגשתי רע. הרגשתי רע כי זו פעם שנייה ב3 שנים שקורה לי אותו דבר. רק בפעם הראשונה שזה קרה, לא הצלחנו. פעם הראשונה הייתה לשלמה שפיצר, חבר מהקבוצה. לא הצלחנו. לא הצלחנו, והוא נפטר במהלך טיול. כשבאתי אליך והסתכלתי עליך וראיתי אותך, ראיתי בעצם את שלמה בהתחלה. היה קשה. האמת שאני לא הייתי עסוק בלהרגיש יותר מדי. אני ראיתי את דרור על הרצפה מוקף באנשים, מצב לא טוב, בצבע מפחיד, עיניים מגולגלות למעלה. בלי לחשוב הרבה, התחלתי לחפש אצלו דופק, ואחרי כמה שניות מישהו הדף אותי, אמר לי שהוא רופא והתחיל לבצע בעצמו את ההחייאה. ותוך כדי אני רואה איזה אישה מחזיקה טלפון, ואני קולט שהיא לא מצליחה אפילו להגיד את המילה דפיברילטור, אבל קלטתי שזה מה שהיא רוצה להגיד, ושהיא מדברת כנראה עם מד"א. אני לא יודע מאיפה החוצפה, אבל אשכרה לקחתי לה את הטלפון מהיד, והתחלתי לדבר עם המוקדנית, שישר שאלה אותי איפה אני נמצא. אמרתי בדיוק איפה אני נמצא בשוק הכרמל. היא אמרה לי, טוס למעלה לכיוון המנזר, לכיוון אלנבי, ואני רץ כמו משוגע, יום שישי מפצץ אנשים, מפלס את הדרך, רץ עם כפכפים, זה היה בקיץ, נכון? רץ עם כפכפים, כמו משוגע.
הגעתי לאזור שם של הדפיברילטור, והמוקדנית אומרת לי, אני מפעילה אזעקה, עכשיו אתה תשמע צפצוף. ואני באמת שומע צפצוף מאחוריי, והיא אומרת לי, אתה רואה עמוד? רואה עמוד, יש שם קופסה צהובה, יש קופסה צהובה, לך אליה, אתה תשמע עכשיו קליק. לוחצת על כפתור ששחרר לי שם את המכשיר, רץ כמו מישהו שנכנס בו שד, ומגיע ומוסר את זה לרופא שמחבר אותו למכשיר. אתה נכנס פשוט לפוקוס כולך, יש לך את המטרה שלך, אתה עושה את זה כי זה התפקיד שלשמו הגעת לפה. לעשות את ההחייאה בצורה מושלמת, לכבד את הדפיברילטור, להיות ממושמע לדפיברילטור, ובמידת הצורך גם לתת את המכות חשמל כמו שהיה אצלך. המקרה שלך ספציפית היה הרבה יותר מורכב נפשית. כשהגעתי אליך, דיברתי איתך. אנחנו התחלנו לדבר, ואחרי כמה שניות אתה התמוטטת לי בידיים. ידעתי כאילו אין סיכוי שאני יוצא פה בלעדיך. את החיבוק שהוצאתי אותך מהרכב אתה לא תזכור, אבל לתפוס אותך לבד מתוך המושב ברכב ולהשכיב אותך על הרצפה ולהתחיל את ההחייאה, זה משהו שלא ילך ממני. אם היית בסיטואציה דומה ורואה אדם מתמוטט מולך, חושב שהיית מצליח להציל אותו? וואי, זו שאלה קשה. אני מאוד מקווה, הייתי עושה הכל, הייתי עושה כל מה שאפשר. הייתי עושה את כל המאמצים מהידע הבסיסי שיש לי, לא הייתי חושב פעמיים. הייתי עף על זה. לא נראה לי שיש לי ידע. אני רק אעצור אותך. להזיק עזרה זה להציל. להביא את הבן אדם הבעל מקצוע זה להציל, ובנוסף, כשאתה תדבר איתם ותבקש מהחובשים ופרמדיקים שישלחו טיפול נמרץ לפה, הם יסבירו לך, זה מאוד מאוד פשוט. אתה תעשה את זה לבד ואתה תעשה את זה הכי טוב שאפשר. תשמע, עם הלב החדש יכול להיות שזה יעבוד יותר טוב. לא, רציתי להגיד, אתה כבר יש עליך עמדת דפיברילטור, רק צריך לדעת להוציא אותה. הייתי בחופשה ונסעתי להורים, ושם אחד השכנים קרס, וגם אני ביצעתי פעולות החייאה, וביקשתי שיביאו מהר דפיברילטור, וחיברתי את הדפיברילטור ביחד עם מתנדבים של מד"א. נתנו לו 3 מכות חשמל, והוא חזר להכרה. וואי, זה היה מטורף. אחד משמעי, ודאי שכן, אבל כדאי שיהיה דפיברילטור בסביבה. כי אין ספק שבסיטואציה שאני הייתי, הדפיברילטור הוא היה המכשיר שבלעדיו אין, כי החלק הכי חשוב זה המהירות. ועמי הזריז, בגלל שגם הדפיברילטור היה עליו, ובגלל שהוא היה כמה מטרים ממני, טיק טק הוא חיבר אותי, טיק טק הפעיל, ולדעתי, תוך דקות בודדות כבר המערכות חזרו, ככה חד משמעית, אם יש את הכלים המתאימים, הדפיברילטור בשטח הוא חובה, ותדעו חבר'ה, הוא לא כל כך כבד. אנחנו שמים אותו על האופניים או על הגב בזה, ונוסעים איתו לכל הטיולים, מאז הסיפור של שפיצר ועד היום, וזה דבר שפשוט בלעדיו, לא מאמין שגם אם הייתי נחלץ מהצרה, יכול להיות שלא הייתי מדבר כל כך יפה כמו עכשיו. לא היית נחלץ. לא הייתי נחלץ. אם זה לא היה קורה, המקרה של שפיצר, אז לא היה לנו דפיברילטור, ולא הייתי בא לספר לכם את הסיפורים. זה נכון. לאחר שהחיים ניתנו לך מחדש, יש דברים שבחרת לשנות? הרבה דברים בחרתי לשנות. יש דברים שבחרתי לשנות, יש דברים שהשתנו לבד. אם זה תזונה אחרת, אם זה ספורט, ומה שקשור אליי שאני שיניתי זה להיות רגוע יותר. אחרי השתלת לב לפני 1.5 שנה, ורוב הזמן שלי אני מבלה במקומות שאני יכול לתרום ולעזור, וזה התפקיד שלי בחיים. הפסקתי לעשן לחצי שנה, אחרי זה חזרתי, עכשיו אני מתמודד עם זה שאני מרגיש נורא לא בנוח שמדי פעם אני מעשן, אז אל תגלו לאף אחד, אני אטפל בזה. חיזקתי יותר את האמונה שלי, אני מרגיש שיש כוחות עליונים שנותנים לי צ'אנסים בכל מיני מקומות, ואני גם אני שואל למה לי? לאחר שהחיים שניתנו לך מחדש, יש דברים שבחרת לשנות? כלום. וגם אמרתי לרופא, אדוני, לא יודע מה אתה מציע לי, מה אתה לא מציע, אבל דבר אחד, קח בחשבון.
כל מה שאני עושה, הכל, וזה כולל הרבה מאוד פעילויות, לא רוצה להוריד כלום, ולא מעניין אותי להאריך ברבע שעה את החיים, אם אני לא יכול לעשות את כל מה שאני אוהב. אני מוכרח להגיד דבר אחד. את המכשיר, את המפעם בעברית, קנינו לפני 2.5, משהו כזה. הדבר הראשון שהוא אמר, חברים יקרים, אם לי קורה משהו, לא לחבר אותי. לא להפעיל את המפעם עליי. אם אני צריך למות, אני רוצה למות במכה אחת. ואז, כשהוא התעורר, הדבר הראשון אמרתי לו, קודם כל, אני מבקש את סליחתך שלא שמעתי בקולך. תכעס עליי, לא אכפת לי. הילדים שלך מבסוטים. עכשיו תעשה מה שאתה רוצה. זה נותן פרופורציה, שהחיים קצרים, צריך לשמור עליהם, להגיד תודה על מה שיש, שאני פה ושאנחנו חיים ויש לנו זכות לעזור לאחרים ובגדול פרופורציות. חשבת פעם שמה שתעשי למחייתך זה להילחם במוות. וואו. אני קודם כל לא רואה בזה מלחמה במוות. אני חושבת שזה יותר קדושת החיים. אני מאוד אהבתי את תחום האוכל, לבשל, מטבח, זה היה האהבה שלי, וגם חשבתי כאילו ששם אני הולך להישקע בחיים, עד שבטיול עם חברים בכנרת, חבר שטבע, המציל מוציא אותו מהמים ושואל אם יש מישהו שיודע החייאה. לא יודע, אבל בוא ננסה. זרקתי את עצמי על החסקה של המציל, אני לא אשכח את זה לעולם. לא זיהיתי שזה חבר שלי, אבל פשוט עשיתי עיסויים כמו שראיתי פעם את חברים שלי עושים. סיימתי לעשות את ההחייאה, הגיע הכוננים, ואז הגיע נתן של מד"א. הבחור הזה ניצל, אמרתי לעצמי, אם הצלחנו לעשות את זה, שם אני צריך להיות גם. אז רצתי, ודבר ראשון שחיפשתי אחרי השבוע הזה זה קורס חובשים. אני במד"א מגיל 15, הייתי ילדת אינתיפאדה, ילדת פיגועים, ודווקא כל מה שרציתי זה כמה שיותר לקדש את החיים, ולהציל חיים, ולהביא חיים לעולם. עוד פעם אליך. אני כרטיסי צריך לקראת עכשיו? עכשיו אתה. כן. איך הרגשת שהבנת שההחייאה הצליחה והמטופל חזר להכרה מלאה? אושר גדול, ממש, שלא תלוי בשום דבר אחר, פשוט הידיעה שכל הפעולות שנעשו פשוט הצליחו, ובן אדם חזר לחיים, וזה פשוט הרגשה מאוד ייחודית, זה מרגש. וואו, זו ההרגשה הכי טובה שיש. עשית את המטרה שבשביל מה אתה במגן דוד אדום. הגענו בזמן, ובזכות זה הוא איתנו כאן, בחיים, עומד על שתי רגליים. דוגמה מדהימה. הרגשה הכי טובה שיש. לפעמים אני אומר לעצמי, אני לא רוצה שמישהו יתמוטט, אבל אם מישהו צריך להתמוטט, תן לי שאני אהיה שם. איך הרגשת כשהבנת שההחייאה הצליחה והמטופל חזר להכרה מלאה? אז התשובה הזאת היא מעניינת, כי אני לא ידעתי. יומיים אחרי שהחיינו אותך, עלינו לבקר אותך, ואת עדיין היית מורדמת כנראה. היה איזה מישהו שפשוט אמר לנו, תודה רבה לכם, אבל היא במצב קשה, וכאילו לא נכנסנו. ובעצם אני משהו כמו כמה? 2.5, 3 שנים? משהו כזה? 3.5. 3.5 שנים, אני לא ידעתי מה קרה, ופתאום קיבלתי טלפון, אחרי 3.5 שנים, מהדובר של מד"א, הוא אומר לי, תגידי, את זוכרת שלפני כך וכך זמן עשית החייאה? אמרתי לו, באולם אירועים, הוא עוד לא סיים את המשפט, ברור שאני זוכרת. אז הבחורה הזאת שרדה, והיא אחות, והיא הצילה מישהו בעצמה, ואנחנו רוצים שתבואי להפתיע אותה ולסגור מעגל. ואני נשבעת שהתרגשתי כמו שלא התרגשתי, אני חושבת הרבה זמן. אתה, יקירי, האם ברגעים שאתה מבצע החייאה, אתה חושב על המטופל ומשפחתו? מול העיניים שלך אתה רואה רק את המטופל ואת המטרה שבשבילה הגעת. אבל מאחורה אתה תמיד יודע שיש לך משפחה, חברים, בן אדם שיש מצב שאם עכשיו אתה תצליח, הוא יחזור לחיים רגילים. המקרים היותר קשים בהחייאות זה כשאנחנו מגיעים לפעמים לאנשים יותר בגיל הצעיר שחווים דום לב, ולפעמים מה ששובר אותי לגמרי זה הילדים הקטנים שמסתובבים בבית. היה לי מקרה כזה באילת לפני 3 חודשים, על בן אדם צעיר בבית שלו. מה שיצאתי משם
זה הבכי של הילד הקטן, הבכי של הילד שהוא בן 12, ואומר לי, מה, לא יהיה לי אבא יותר? לא תמיד הכל תלוי בנו, אבל ברור חד משמעית שהמטופל והמשפחה זה כאילו... זה מה שנותן לי את הכוחות מצד אחד, אבל זה מה ששובר אותנו בסוף, לפעמים כשזה לא עובד טוב. את רוב האחיות עושים במגרש הביתי, בבתים של המטופלים, אז מן הסתם שאי אפשר לנתק, וזה תמיד נמצא שם, ולפעמים זה לא פשוט, וזה גם לפעמים בא אחרי, במיוחד אם לא הצלחנו. אז בגלל זה המקרים כמו שלך, זה המקרים שנותנים את הפוש כל פעם מחדש. זה כבר עונה על הכל. האם אתה מאמין בצירופי מקרים ולכן נקלעתם לאותה סיטואציה? איך תגדיר צירוף מקרים? שאני זרקתי אבן פה ופתאום מישהי עברה ופגעה לה בראש? לא יודע. קודם כל, אני לא מאמינה בצירופי מקרים. אני לגמרי חושבת שממש הכל מכוון. זה קרה לי במקום הנכון ובזמן הנכון. ואני לא יודע אם זה היה קורה במקום אחר או בזמן אחר, אם הייתי בנסיעה או משהו כזה, אם הייתי יושב פה ומדבר איתכם, אז אני מאמין שמישהו גרם לזה שיהיה את הצירופי מקרים האלה. אני מאמין בהשגחה פרטית. כל מה שקורה בעולם הזה קורה באיזושהי תכלית שלא תמיד אני יכול להבין אותה, ויש איזו יד מכוונת, אני לא מבין אותה, אבל היא מכוונת, וכל מה שקורה קורה לטובה. אני חושב שלסיטואציה הזו שנקלענו, הייתה סיבה. אני מאמין בצירוף המקרים. ממש. זה לא צירוף מקרים שהייתי בשוק באותו שבוע, כי זה קורה כל שבוע, אבל כל הנסיבות של האירוע וה-state of mind שאני הייתי בו, ומה שקדם לאירוע, בסוף זה הסתדר. כן. אין פה צירוף מקרים כי אני ואת זה אותו דבר. אני הצלתי אותה, היא הצילה מישהו, היא מהללת עכשיו, אני בדרך להיות בתקווה. אני חושבת שאנחנו פשוט משלימות אחת השנייה בכל כך הרבה בחינות שצירוף מקרים לא יכול להיות פה. אני מאחל לעצמי דבר אחד, שתמיד נהיה בזמן הנכון ובמקום הנכון. וזה המשפט שלי בעבודה הזאת. נכון. ויש משפט שאני אומר לכולם, מי שלא הורג, מחשמל. איך הרגשתם כשפגשתם אחד את השני לראשונה לאחר המקרה? פשוט הופעתי לה בדלת. כן, פשוט הפתיעו אותי ממש. אמרו לי שבעצם זה היה הפעם שאת צילמת את הסרטון על האחייה שהיא עשתה, ואנחנו רוצים לסגור מעגל ושהיא תפגוש אותך. עליתי במדרגות ורעדתי, ממש. היה לי חשוב לדעת באמת שאילן באמת שרד את זה, וכשהגעתי לבית חולים באמת, וראיתי אותו בהכרה מלאה, מדבר, שואל אותי על מה שהיה, הוא זכר אותי מהרגע שלפני, הבנתי שעשיתי את העבודה טובה. היא דפקה לי על הדלת, ופתחתי, והייתי בטוחה שקרה איזה אירוע, שמישהו לא מרגיש טוב בבניין שלי. לא הבנתי מה קורה. כן, באתי על מדים. כי באת על מדים, ופתאום היא אומרת לי שהיא עשתה לי אחייה. וממש רעדתי, ולא האמנתי שאחרי 3.5 שנים, שלא רק שהיא שרדה את זה, שהיא ככה. היה לי אשפוז כזה ממושך, והייתי בכזאת שכחה אחרי הרדמה ארוכה, ושבכלל לא חשבתי, כאילו שיש... תמיד אמרו לי על הבחור שעשה לי אחייה, אף פעם לא אמרו לי שיש עוד צוות שמעורב, ושאני יכולה להודות לו, וזה היה אהבה ממבט ראשון. בשבועות הראשונים אחרי האירוע, אז כשהייתי מגיע כמדי שבוע לשוק בימי שישי, ואז איזה שישי אחד שהגעתי, אז חבר אמר לי שדרור נמצא שם באזור. מצאתי אותו ואמרתי לו, אהלן. הוא הסתכל במבט של שלום, לא כל כך הבין מה אני רוצה ממנו. וישר אנשים עשו לו את החיבור ואמרו לו מי אני ומה אני קשור, וזה היה נורא מרגש, ממש. הייתה לי כאילו אשכרה צמרמורת כזאת של התרגשות, התחבקנו ו... It's been emotional. אני מרגיש שמחה גדולה לפגוש את ישי, ואני מאוד שמח שנפגשנו, ואני מאוד שמח להודות לך. תודה. אתה איש מקצוע מדהים, ואיזה כיף אדיר. תודה. תשמע, אתה מציל חיי אדם. יש יותר מזה? אין יותר מזה. אחרון?
אחרון. אתה מאמין בחיים שלאחר המוות? השאלה לשנינו בעצם. כן, חשבתי על זה. אני אענה ראשון. אתה תתחיל. ברור, אתה היית שם. אני מאמין, אני לא יודע איך לקרוא לזה חיים אחר המוות, אבל אני אומר שמעבר לכך יש איזה שהם כוחות שמחדשות אותך, מביאות אותך בחזרה אל העולם, ומבחינתי להאמין בחיים לאחר המוות, זה בדיוק הסיטואציה שהייתה לי. אני לא בטוחה, אני לא יודעת. אני חושבת שיש משהו. לא בגלל דווקא החוויות שעברתי בעצמי, ואולי כן יש עולם הבא, מי יודע. אני רוצה להאמין. אני רוצה להאמין. שאפילו יצא לי לחשוב על זה לפני כמה ימים, לא יודעת למה זה מצחיק שפתאום שואלים אותי, שאולי בכלל כל פעם שאנחנו נורא עצובים שמישהו נפרד, אז הוא רואה שם איפה שהוא יודע שאנחנו בכלל הולכים להיפגש שוב מתישהו. חד משמעית, יש חיים לאחר המוות, ואילן והרבים כמוהו יכולים להעיד על זה. יש כאלה שאומרים שכן, יש כאלה שאומרים שלא, זה אגדה. ברגע שמישהו יחזור משם, אז נדע באמת אם זה ככה. האמת שאין לי מושג, ואני לא יודע. אני מאמין בחיים שפה, דבר ראשון, שזה נראה לי יותר חשוב לפני שמאמינים בחיים שאחרי המוות, להאמין בחיים שפה. אם אתה שואל אותי, לא, אני לא מאמין. יש חיים ויש מוות, אין אחר כך. נגמר. חבר'ה, שוב, פעם אחרונה, זה מה יש, תהנו. נגמר. ותשמרו על עצמכם.